בסדר, אני קניתי את זה ובניתי את זה, לקח לי חצי שנה, נכון? פחות, בניתי את זה. זה אחידה? תזיז, תן לי לקרב את המצלמה. עכשיו תראו. לאט, תזיז את הדברים לאט. יפה. ותראו, פה יש לנו את הביצה של המלך. תזיז לאט. תראו, יש לו שתי פרצופים. לאט. ואת זה. איזה יופי. אז אנחנו שמים עכשיו בזה. עכשיו לוקחים את היד ככה, שמים את הוועדה. תראה. אוקיי. אחר כך שמים לו את השיער ככה. על הגבה, ככה. ככה. עכשיו, תראו. תזיז לאט, הכל תזיז לאט. עכשיו אתה מסתיר עם היד, אני לא רואה. לאט. תראו. אפשר לשים את הרובה כאן או כאן, ככה, הנה, כך, או כאן, ככה, תראה. או ככה. אוקיי, תראה. או ככה ואו ככה. יפה. אבל אתה לא נותן לי זמן לצלם. יפה. אני רוצה לשים את זה כאן. יופי, מצוין. עכשיו אני משיב אותו. מקרב קצת ידיים. הנה. רגע. אוקיי. כאן ככה. יופי. ואז תעמיד. ואז תעמיד ככה. אחר כך אפשר לשים את זה עם הפרצוף ככה. רגע, ככה שמים. או בגלל שהוא ראה את החללית הרע, אז תשימו את הפרצוף. איזה פרצוף צריך? פרצוף הזה, ככה. רגע, אתה מזיז יותר מדי מהר. את הפרצוף הזה. יופי. ואז שים ככה. ואז נשים ככה. רגע. ואז שמים כך. ואז סוגרים ככה. ועכשיו. לאט. ככה. איפה שרואים את זה, שמים איפה שאחורה זה וזה, צריך לעשות ככה. זה כתוב בציור, תראו. זה וזה. איזה יופי.
תודה אריאל. עכשיו עוד.